הלילה אנחנו קוראים שירים. בראש שלי מסתובבות הרבה פעמים שורות, ואם זה מתעקש, אז מתישהו אני מתחיל לרשום. אני כתבתי שירים על חפיסות סיגריות. השיטה שלי זה לא לכתוב שירים. הם באים, כשהם יבואו, אז נראה, נסתדר איתם, אבל אני לא מתכנן לכתוב שירים. כך דיבר מאיר ויזלטיר רק לפני שנתיים. הוא היה משורר וכותב פעיל שלא הפסיק ליצור עד לרגעיו האחרונים. באיזה גיל אתה התחלת לפרסם או לכתוב את השירים? אין חפיפה בין הגיל שבו אתה מתחיל להיות משורר ובין הגיל שבו אתה מתחיל לפרסם שירים. אין אפילו חפיפה בין הגיל שבו אתה מתחיל להיות משורר ובין הגיל שבו אתה מתחיל לכתוב שירים שרואים בכלל שהסתכלו בהם. היו שני מאיר ויזלטיר. מאיר ויזלטיר הלוחמני, האוונגרדי, שכתב שירים נגד הכיבוש. ומצד שני היה מאיר ויזלטיר הרך, שכתב שירי אהבה נפלאים, שגם חלק מהם הולחנו ונעשו נורא פופולריים, וגם הרבה מאוד שירים של זיכרונות. יום שקט, רק פיגוע אחד זניח בשטחים. אין הרוגים. מגזין הבוקר מעדיפים לפתוח בסגנית מנהל שהוקטה בידי תלמיד. אני לא, אף פעם לא אוהב, לא אהבתי להטריס. אני אוהב להגיד מה אני חושב, זה לא אותו דבר. אני, להטריס, להפך, אני מצפה תמיד שמה שאני אגיד, יננו, יגידו נכון. ויזלטיר השתייך לדור הביניים של משוררי ישראל, ואולי אף הייתה לו ביקורת כלפי דור המייסדים של השירה העברית. כך או כך, הוא נחשב לאחד מגדוליה. פרס ישראל בתחום שירה ליוצרים, מוענק למר מאיר ויזלטיר. הגדיר את עצמו כמשורר אומניבורי, וזה נכון, זאת אומרת, הוא היה משורר שיכול היה לכתוב בכל סגנון, הוא היה יכול לאכול הכל, פוליטיקה, אומנות, אקטואליה, שכנים, חתולים, סונטות, מה שתרצי, הוא באמת, הוא היה עם יכולות באמת יוצאות דופן של כתיבה. וההתייחסות הפוליטית הייתה חלק בלתי נפרד מיצירותיו. מהרגע שמקיצים בבוקר, תמיד הפוליטיקה מתפרצת מאיזושהי דלת או חלון. יש פוליטיקה יותר מפרחים. אני חושב שכל אדם שהוא לא שטוף מוח במדינה הזאת, צריך להיות מרוצה מזה שהתחלף השלטון. כי ארץ שאין בה חילופי שלטון במשך יותר מעשור, זה מתחיל להיות מסוכן. הכוח שלו היה בשירה הלא פוליטית, אבל תמיד בשירה הלא פוליטית היה גם משהו פוליטי. מה שלא תעשה, תקופה היא פוליטית. ומאיר כמשורר התייחס לכל דבר שנגע בשכל שלו, ברגש שלו, ביצר שלו, וגם הפוליטיקה פה, מה לעשות, נוגעת בדברים האלה. לצד עבודתו הפוליטית היה ידוע בשיריו הרומנטיים, החושניים והפרובוקטיביים. ויזלטיר עסק גם בתרגום, בין היתר, של מחזות מאת שייקספיר. מאיר באמת היה בן אדם, איש שיחה מדהים, שתמיד יכולת ללמוד ממנו, בן אדם מצחיק, בן אדם עם ידע אנציקלופדי מדהים, בכל מה שקשור לספרות, לאומנות, לתיאטרון, לציור. אז ככה שכל פגישה איתו, באמת, פשוט מכל פגישה איתו לקחת משהו מעניין. אמש הלך ויזלטיר לעולמו בין 82. 80 זה לא חגיגות. אני לא חושב שהגיל הזה הוא נורמלי להומו סאפיאנס. הוא היה נשוי פעמיים והניח אחריו גם שתי בנות. הלווייתו תתקיים ביום ראשון בשעה 12 בבית העלמין ירקונים. זה מנפו, כמו שאומר צרפתי, מה יעשו בהלוויה שלי. אני לא אהיה שם. למה אני צריך להיות לדעה מה יעשו שם? אני בכלל, אני לא אסבול מזה ואני לא אהנה מזה.